שלום לכם. כשהזמינו אותי להרצאה, אמרו לי שמדובר בטייסים והזהירו אותי לא להטיף בשום אופן לחזרה בתשובה, ולמרות שזה מאוד קשה לי, הבטחתי להשתדל. כשהגעתי, אמרתי להם שהתחייבתי לא לדבר על יהדות, ולכן עדיף שהם יבחרו את הנושא. אלא שאז קם המפקד והודיע לי שפה בחדר הוא המחליט, ושאני יכול לדבר על מה שאני רוצה. אז אמרתי שאני אדבר על חנוכה, אבל בצורה של שאלות ותשובות. שאלתי אותם, למה הם מסכנים את החיים שלהם כל יום? והם ענו שהם עושים את זה בשביל המדינה. ולמה המדינה, שאלתי, שווה שתסכנו בשבילה את החיים שלכם? והם ענו שזו המדינה היהודית היחידה בעולם, ושאם הם לא יעשו את זה, לא תהיה מדינה יהודית. ולמה, שאלתי, למה כל כך חשוב שתהיה מדינה יהודית? והם ענו שאם לא תהיה ליהודים מדינה, בסופו של דבר לא יישארו יהודים. ומה יקרה, שאלתי אותם, אם המדינה תמשיך להתקיים, אבל היא כבר לא תהיה יהודית? ואז המפקד קם ואמר לי שאמריקה כבר יש, ושבשביל מדינה כמו אמריקה עדיף את המקור ולא צריך חיקוי. אבל זה לא יקרה, הוא ירגיע אותי. אנחנו חיל האוויר מהטובים בעולם, ומי שיקום עלינו, אנחנו ננצח אותו. אתה צודק, אמרתי לו, אבל לא לזה התכוונתי. אני בטוח שאתם תעשו הכל כדי שאף אחד לא ינצח אותנו. אני מתכוון לדבר אחר לגמרי. אני מתכוון שהיהודית של המדינה נמצאת בסכנה גם בלי מלחמות. וכשהמפקד לא הבין, אז הסברתי. מה יקרה, שאלתי אותם, אם יהיה כאן רוב לא יהודי? במצב הזה המדינה אומנם תמשיך להתקיים כמדינה, אבל אם היא תהיה מדינה דמוקרטית, ברור לכם שהיא כבר לא תהיה יהודית. נכון, אמר המפקד, אבל בדיוק בשביל זה יש את חוק השבות. החוק הזה אומנם קצת גזעני, ואף פעם לא הרגשתי איתו בנוח, אבל מה לעשות, הוא הכרחי. בלי החוק הזה, באמת המדינה לא תישאר יהודית. ומה תגיד, אמרתי לו, אם אני אומר לך שיכול להיות שדווקא החוק הזה הוא זה שבסופו של דבר יהפוך את המדינה היהודית למדינת כל אזרחיה. איך? פשוט מאוד. מנתונים שהתפרסמו בזמן האחרון עולה שמשנת 2012 עד 2019 עלו לארץ כמעט 180,000 עולים מכוח חוק השבות. יש לכם מושג כמה מתוכם יהודים? 14%. זה הכל. מרוסיה למשל, רק 1 מכל 25 עולים הוא יהודי. מהעולים מאוקראינה, רק 8% הם בני העם היהודי. מהעולים מצרפת, אחוז היהודים הוא 27 בלבד, ומארצות הברית 30%, וכל זה מכוח חוק השבות. השאלה היא, אמרתי לו, לא אם זה קורה, אלא מה עושים. אם אמרתם שמדינה ישראלית לא יהודית היא לא מציאה גדולה, ואם אתם מסכימים שכדי שהמדינה תישאר יהודית צריך רוב יהודי, ואם העלייה בשנים האחרונות היא ברובה לא יהודית, זה לא אומר בעצם שחוק השבות שנועד לשמור על המדינה היהודית, דווקא הוא זה שהיום מסכן אותה? אבל מה הבעיה, שאל אותי אחד הטייסים? תגיירו אותם, הם יהיו יהודים, וככה יישמר הרוב היהודי במדינה. למה אתה מטיל את האשמה על חוק השבות? אתם הדתיים, אתם האשמים. אם הייתם קצת יותר פשרנים, הכל היה נראה אחרת. גם אתה צודק, אמרתי לו. אנחנו באמת אשמים בהרבה דברים, אבל לא בזה. אתה טייס. אתה יודע יותר טוב ממני כמה מבחנים עובר מי שרוצה להיות טייס בצבא הישראלי. אתה גם יודע טוב מאוד שהקשיים והמבחנים שעברת שהם מהקשים בעולם, דווקא הם אלו שהפכו את חיל האוויר הישראלי לטוב בעולם, נכון? אז עכשיו בוא נחשוב מה יקרה אם יבוא מישהו ויטען שהרף הגבוה של מבחני המיון בחיל האוויר גורם לכך שלא יהיו מספיק טייסים, ולכן צריך להוריד את הרף. מה יקרה אם יבוא מישהו ויטען שבגלל שהתחבורה הציבורית זקוקה לאלפי נהגים, צריך להוריד את הרף המקצועי של נהגי האוטובוס ולסכן את הנוסעים? היית מסכים? אז למה, תגיד לי, למה כשזה מגיע ליהדות, אתה דורש ממנה להוריד את הרף ולהכריז על מי שאין לו כל הבנה בטייס שהוא טייס? חוץ מזה, אתה יודע מי חתום על טיעון כזה? מי שרוצה לפגוע בעליונות של חיל האוויר. מי שמתנגד להורדת הרף הוא לא עקשן סדרתי, הוא זה שמגן על המדינה.
למה? כי אם יונמך הרף, האיכות של הטייסים תרד. ואם היא תרד, הם לא יצליחו להגן על המדינה. ואם הם לא יצליחו להגן עליה, היא תיעלם. נכון. אפשר, אמרתי לו, להגיד על החרדים הרבה דברים, ואולי חלק מהם גם נכון. דבר אחד אי אפשר לקחת מהם. הם נאבקים כדי לשמר את רף הכניסה לעם היהודי. למה? בשביל שהוא לא ייעלם. אם אתם רוצים לבדוק מה קורה אם מורידים את הרף, לא צריך הרבה. תסתכלו על יהדות ארצות הברית. שם אימצו את השיטה הזאת וגרמו להתבוללות של 100,000 יהודים בשנה, ואת זה לא כולם יודעים. אנשים לא יודעים, חברים, שכל אלה שמבקשים להפוך את הגיור לתעשייה בשם ריגושים אנושיים של אהבה והומניות, הם לא מתכוונים לזה בכלל. הם מתכוונים למשהו אחר לגמרי. הם מתכוונים לכרסום של היהודית של המדינה. הם שואפים למדינה אזרחית נטולת דת לחלוטין, שאתם בעצמכם אמרתם שבשבילה לא כדאי להילחם, כי יש הרבה כאלה ובמחיר הרבה יותר זול. כשסיימתי, מישהו הרים את היד. כל מה שאמרת זה בסדר, הוא אמר, אבל איך זה קשור לחנוכה? אמרת שתדבר על חנוכה. פשוט מאוד אמרתי לו. החשמונאים היו יכולים בקלות לעלות על הפטנט של היהדות המתקדמת. הם גם היו יכולים להוריד את הרף ולהגיד שלהיות יווני זה בסדר ושהעיקר זה מה שבלב, אבל הם היו קיצונים, הם נלחמו, הם לא הסכימו להוריד את הרף של האמת בשביל כמה אנשים שמחפשים נוחות, ובגלל זה הם הקימו מדינה, ולנו הם הורישו את חנוכה. אתה מבין למה זה קשור? באתי לכאן כדי להגיד לכם שאם אתם רוצים להיות דומים לחשמונאים ולנצח, אנחנו צריכים שותפות. אתם לא תסכימו להוריד את הרף של חיל האוויר, ואנחנו לא נסכים להוריד את הרף של היהדות. ואם זה מה שיקרה, הרף הגבוה שלכם ימשיך להגן על המדינה, והרף הגבוה שלנו ימשיך להגן על היהודית, וכך תישאר לנו גם מדינה וגם יהודית. חנוכה שמח.